ולנושא שלנו, חקירות נתניהו. אני רוצה להתחיל בסיפור. ישבתי בטיסה טיסה מניו יורק לארץ לפני כשנה. התיישב לידי אדם נשוא פנים, איש רציני, מנהל בחברת הייטק גדולה. ואיכשהו הוא שם את המזוודה שלו שם למעלה וזה, ומתארגן, הוא מזהה אותי ואומר, פייגלין, יופי, יהיה מעניין. הוא שמח שהוא יושב לידי, יהיה מה לדבר. טוב, יהיה מעניין בטיסה הזאת. ומתחילים לדבר, והוא אומר לי, והשיחה מיד רצה לנתניהו, וכמה שהוא נורא, וכמה שהוא היום ונורא וזה. אמרתי לו, מה? ואני ישבתי לי ככה, גיחכתי לי מתחת לשפם, ומה כל כך רע בנתניהו? הוא שואל אותו. אז הוא אומר לי, מה? שרה נתניהו, זה יכול להיות שבן אדם נותן לאשתו לנהל פה את העניינים, ושרה נתניהו ככה, וזה, וככה, ואחרת, והסיפור עם העוזרת, והסיפור עם אב הבית, והסיפורים פה, וכל הזמן שרה. אני מאוד התפלאתי מזה שאדם רציני, אינטליגנטי, רוצה להחליף את ראש הממשלה בגלל אשתו. גם אשתו של בן גוריון הייתה בעייתית, מאוד אפילו, כן? כנראה שאפילו יותר משרה נתניהו. מה? אוקיי, אז בן אדם גמר לשחרר את הלחץ על שרה נתניהו, ואני אמרתי, אני רוצה לספר לך סיפור על שרה נתניהו. אני כבר מזמן לא בליכוד, ועזבתי את הליכוד, ואני שמח שעזבתי את הליכוד, וברוך השם שאנחנו לא שם וכו'. פגשתי, יצא לי שוב לפגוש את שרה נתניהו לפני כחודש, אמרתי לו. מה קרה? היה אירוע של חנוכת מצפה בגליל על שם בחור שנהרג בצוק איתן. ואני הוזמנתי לאירוע הזה, אני מכיר היטב את המשפחה. ומסתבר ששרה נתניהו הייתה שם. ושם פגשתי אותה. ולמה היא הייתה שם? משום מסתבר ששרה נתניהו יצאה מכליה כדי לעזור למשפחה, כנגד קק"ל שמדברים עליהם עכשיו, וכל המסעדות, וזה היה חתיכת סיפור, היה שם איזשהו מקום מחוץ ליישוב שבו המשפחה מתגוררת, שהבן שנהרג אהב לשבת ולהתבודד, והם רצו שם, וזה היה סיפור לקבל את האישורים לעשות את זה, ושרה התגייסה ועזרה להם לעבור את כל המכשולים, ובעצם בלעדיה זה כנראה לא היה קורה. סיפרתי לו את הסיפור. אמרתי לו, אתה ידעת מהסיפור הזה? שמעת איפה מהסיפור הזה? הוא אומר לי, לא. זה הופיע באיזשהו מקום בתקשורת? הוא אומר לי, לא, בכלל לא. אמרתי לו, גם אני לא ידעתי. לא. אז יש צד נוסף לשרה נתניהו, אוקיי? היא לא משהיא מושלמת, ואני לא באתי להגן על שרה נתניהו, והיא לא מעניינת אותי בכלל. אבל אמרתי לו, בדיוק מה שאמרתי לכם עכשיו, אותי שרה לא מעניינת. אתה יודע מה לי מפריע בכל הסיפור? שואל אותי מה? אמרתי לו, מה שלי מפריע זה שהבחור נהרג. הוא לא היה צריך להרג. כל המלחמה הזו הייתה מלחמת שווא. אני חושב שנתניהו צריך ללכת הביתה בגלל המלחמה הזאת, בגלל שהבחור נהרג. כי אני התנגדתי לכניסה לעזה בלי מטרה. אני אמרתי ברגע הראשון, אמרתי, אני לא רואה מטרה למבצע הזה. אני לא רואה מעטפת מוסרית שאומרת לחיילים מה מותר ומה אסור. הם ייכנסו לשם בדיוק באותה צורה שבה הם נכנסו ללבנון במלחמת לבנון השנייה, וזה ייגמר אותו דבר עם כמה עשרות הרוגים, בדיוק אותו דבר זה ייגמר. בלי שום השגת יעדים המטרה. ולכן נתניהו צריך ללכת הביתה. כי לא מצליח להגדיר לעם ישראל ולצבאו מטרה. אין פה מטרה. לא, שרה, כן שמפניה, לא שמפניה. משהו הרבה יותר מהותי, הבן אדם הוא אסון אסטרטגי. בגלל זה, אתה אדם רציני, אתה עומד בראש חברה גדולה, זה מה שמעסיק אותך.
אתה לא מצליח לראות, ואותי זה מאוד מתסכל, אתה לא מצליח לראות את התמונה הגדולה, הרי בגלל נתניהו הולכת להיות לאיראנים פצצה. הוא זה שהעביר את האחריות לכל האיום האסטרטגי שיצר עלינו איראן, מישראל לאמריקאים. ונשאר בחוץ, בחדר הדיונים, כשאובמה דן עם האייתולות על הסכם הגרעין, נתניהו ניסה להקשיב ככה מבחוץ, איכשהו באמצעים טכנולוגיים משהו, לצייץ משהו. מה זה? מנחם בגין לא העביר את האחריות לאמריקאים, הוא הלך והפציץ. למרות ששמעון פרס עשה לו בדיוק את אותם צרות שעשו לנתניהו. לכן הוא צריך ללכת הביתה. כשהוא הוציא את המגנומטרים כדי שהערבים יועילו מהר הבית, כדי שהערבים יועילו בטובם לחזור להר, לכן הוא צריך ללכת הביתה, כי יש לזה משמעות אסטרטגית אדירה. כשהוא מנע מטראמפ להעביר את השגרירות לירושלים, ובעצם ניתב אותו חזרה למסלול של אוסלו, למסלול של אובמה, רק הרבה יותר חזק, כי הפעם זה טראמפ, בלי אופוזיציה, לא שם ולא פה, אנחנו עוד נאכל את הקש הזה, כן? לכן הוא צריך ללכת הביתה. ובגלל שבאמת, ופה השמאל צודק לגמרי, האיש הזה בונה את כוחו על שיסוי של חלקי העם זה בזה. החקירות הללו משרתות אותו ודי בצדק. והוא נבנה מזה והוא בונה את זה. ואני יכול כאן להוסיף עוד ועוד ועוד, אני לא בא כאן. זה הסיפור שלו. זה הסיפור האמיתי כאן. אני הסברתי גם, אני אחזור ואני אסביר שבאמת הימין צודק. הימין צודק שמתקיפים את נתניהו. אני לא רוצה להגיד על שטויות, כי החשדות הם חמורים ועל חשבים הם אמיתיים, ואם יתברר שהדברים הנכונים, גם על זה צריך ללכת הביתה. אבל זה פיצ'ף, כי זה דברים, תאמינו לי שאת אהוד ברק כראש ממשלה לא היו חוקרים על סיגרים בשמפניה. זה, כולנו מבינים את זה. כולנו מבינים את זה. מישהו שהשמאל חבר, או את רבין, או את, לא יודע, או את שמעון פרס, בוודאי, שאף אחד לא היה מעלה על הדעת, להתחיל לפתוח בחקירה דברים כאלה. של דברים חמורים, חמורים מאוד. וכולנו רוצים ראש ממשלה שהוא נקי כפיים, שהוא משדר אישיות אחרת, לא נהנתנות וסגידה לכסף, אבל לכל הרוחות, אם היית מוביל, אז הדברים כאלה לא היו מפריעים לך. אתם יודעים, אני שוב אומר, האנשים שיושבים מאחור באוטובוס, הם מרגישים שיכולים לעצום את העיניים, והוא ייקח אותם ממטולה לאילת, הם יפקחו את העיניים והם יהיו באילת, הם סומכים עליו, אז האוטו יותר נוח, פחות נוח, נוסע בסדר, לא נוסע בסדר, הוא בולם יותר מדי חזק, די, יתקף, אבל בסך הכל הוא נוהג. אבל אם האוטו הכי נוח בעולם, ונבנים מחלפים והכלכלה דופקת, נניח, והכל בסדר, כן? אבל הם מתעוררים פתאום, והאוטו בכלל לא יצא מהתחנה. אז הוא אומר, נהג, רגע, מה קורה פה? אתה לא נוסע לשום מקום. אני אומר, מה אתם רוצים? תראו איזה אוטו נוח, כמה שהאוטו נוח, סידרתי לכם עוד מושבים, סידרתי לכם מזגן יותר נוח, הנה יש כאן אפילו מגישים לכם השקעות, יש פה הרבה, יש וי-פיי, רדיו, מוזיקה, מה שאתם רוצים יש פה באוטובוס הזה, מה אתם רוצים? כן, אבל צריכים להגיע לאיזשהו מקום. כשזה לא קורה, ומבינים שזה גם לא יקרה, שאין שום אסטרטגיה או משהו מאחורי הדברים, זה להגיע ל-12 בלילה ואז נראה, זאת כל האסטרטגיה, כן? הטקטיקה היא האסטרטגיה, אז מתחילים להתעסק עם הנהג. בכל דבר קטן מחפשים אותו, וזה לא רק, זה גם קטע ימין, אני מסכים עם הליכודניקים, מסכים עם הימין, יש פה איפה ואיפה והכל טוב ויפה, אבל זה יושב על משהו יותר עמוק מאשר שמאל וימין, זה יושב על העובדה שזה לא הולך לשום מקום. לעצם העניין, ואני כאן אסיים ואתחיל עם השאלות, תראו, החקירות שמתנהלות כרגע, תיק 1000, מה שנקרא, מתנות וכו', זה מגעיל, כשבאמת אשת ראש הממשלה, לפי מה שיוצא,
מבקשת מאחד התורמים שלו, מאחד החברים המיליארדרים שלו, שישלח לה עוד חצי של תכשיט זהב שלא היה במתנה הראשונה, זה באמת כבר, זה לא עוד סיגר, זה שוחד, זה שוחד לחיי, זה כמעט הייתי אומר חיי הוללות, שברור שיוצרות תלות באותו אדם וכו', וזה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות דבר כזה. אם זה נכון, זה מספיק כדי שהוא ילך, ובעניין הזה יש מה ללמוד מרבין. רבין, על חשבון הדולרים של אשתו, עוד לא הלך הביתה. צריך פה לייצר איזשהם סטנדרטים של ניקיון ציבורי וכו'. ועל זה להערכתי באמת יהיה כתב אישום, וכנראה שכל שעון הזמן של הבחירות בישראל הוא סביב הדברים הללו. מה תורם הבחירות יהיו לפי זה. לגבי הסיפור של ישראל היום, אפס. כלומר, תיק 2000, מה שנקרא, לא יודע מה להגיד, אין לי דבר חכם להגיד. זה לא נראה טוב, זה לא מריח טוב, אבל לא מאמין שיש שם באמת כתב אישום בסופו של דבר, נחיה ונראה. הדבר הבאמת חמור, שעליו רציתי לדבר, זה תיק 3000. תראו, אני אומר כבר שנים, עוד כשהייתי בכנסת, שהשחיתות הכי גדולה בישראל, ואתם יודעים שאני הייתי בתוך הנושא הזה, וחקרתי את הנושא, ונלחמתי על הנושא עם חברת שראל, בתוך משרד הבריאות, והבנתי איך המערכות הללו עובדות, אני די הבנתי, ואין לי ספק שהשחיתות הגדולה ביותר נמצאת במשרד הביטחון. הרבה רעות חולות צמחו לישראל סביב אתוס הביטחון, כן? והתירוץ למנוע את שקיפות סביב האתוס הזה, כן? שם באמת יש בעיה מאוד מאוד קשה. כפי שאני מכיר את נתניהו, האיש הוא נהנתן, האיש הוא לא צדיק הדור, אבל הוא לא אדם מושחת מעצם בריאתו. יש כאלו, כן? ראינו, תיקחו את אולמרט, תבינו את ההבדל. תשוו אותו לאולמרט, תבינו את ההבדל. תשוו אותו לאהוד ברק, תבינו את ההבדל. נתניהו לא אדם מושחת, אבל הוא כן אדם ששחיתות צומחת סביבו, מכל מיני סיבות. ולך תדע, אם זה בצורה כזו או אחרת, חצה את הקו גם אליו, מדובר כאן במשהו שהוא הרבה יותר מסיגרים ומשמפניה, שזה גם חמור, אבל זה סדרי גודל אחרים לחלוטין. זה משהו שגובל בבגידה, צריך לומר פה את האמת. ואם חלילה וחס, באמת אני מקווה שלא, אם חלילה וחס יתברר שיש איזושהי הוכחה שהוא כן מחובר לעניין הזה וידע מהעניין הזה, אפילו מספיק שהוא ידע מהעניין הזה, לא שהוא קיבל, מספיק שהוא ידע מהעניין הזה, הוא לא צריך רק לעוף, הוא צריך לעוף לכלא.